בסוף הרי יתפסו אותי, אני יודע. ובכל זאת המילים באות ויוצאות ממני לא בשליטה, ואני מנסה לסדר אותן בשורות קצרות, לפעמים יותר ארוכות, בהחלטה של רגע, ואחר כך מנקד עד שתופסים אותי בשגיאת ניקוד ואני מצטער, אבל לא מפסיק, עושה עיקוף תודעתי. מה זה לעזאזל עיקוף תודעתי? הוא ממשיך בתקווה שמחר ישכחו אולי, אבל תמיד מתגנב החשש שאולי לא, שאולי מחר יעשה עוד שגיאה ואז בטוח יזכרו. הפחד חונק, אבל מי יכול לעצור כתבן בלתי נלאה? אבל העייפות, איך אדע שהעייפות הגיעה עוד קודם שהגיעה? איך המים הגויים יודעים שעוד מעט לא יהיו עוד מים מאחוריהם שידחפו אותם קדימה? וואלה, איזה דוגמה טיפשית. שוב מתחכם שכמותי, הרי בסוף יתפסו אותי. מצד שני, אם מגיע לסוף, מה זה חשוב? הרי לא אהיה כאן כדי להתאפס. ואם יש כאן היגיון, אני מזמין אותי למצוא. נו באמת, כאילו שאני יכול. אפילו מחט בערימת שחת אני לא יכול למצוא, גם אם היא הייתה בגודל של פיל. הרי לא לחינם אומרים שלא רואים את הפיל שנמצא בחדר. לא להאמין. יש פיל בחדר ולא ראיתי? אלוהים אדירים.